אז ככה, רצינו לספר לכם, אנחנו הכרנו את טל מור דרך בדודה שלי התחתנה. הוא תקלט אצלה, מאוד אהבנו אותו. אנחנו ירושלמים, אנחנו גרים די רחוק כאילו מטל, ואיכשהו ראינו כמה די-ג'ים לפני שהגענו לטל, וכשהגענו אליו הרגשנו שזה זהו. זה הבן אדם שאנחנו רוצים שיעשה לנו את הערב. הוא מקצועי, הוא תותח, הוא נותן את הנשמה, הוא נותן את הלב, אתה מרגיש שהוא בשבילך שמה, ולא משנה מה יקרה, הוא תמיד יהיה בשבילך. טל, באמת רצינו להודות לך על ערב מדהים, עשית אווירה מטורפת, היה פשוט כיף. וכל החבר'ה שלנו הירושלמים, כולם נהנו, ומרשו שאוהבים מוזיקה, אוהבים מתפרע, ולא הכירו את הדי-ג'י שלנו, ואמרו לנו מי זה טל מור, מי זה טל מור, רק שהם הגיעו והרגישו באמת שהוא תותח, ורצינו להודות לך, טל. היה מדהים, ממש מדהים. היה מדהים.